Shalom. Parsha shalano, parshat v'yakel, ki yedua lachem. Ubo, the maaseh chazara al ma shekvar shamanu, lamadnu, al binyan ha-mishkan. Aval, b'tchilat ha-parasha, yesh inyanei halacha, dinei shabbat, v'pasuk. Mod chashuv binyan hazeh, lo tavaru esh b'chol ma'asotechem v'yom ha-shabbat, sh'rashi kvar mevi et machloket ha-gemara, האם העברה ללאו יצא או לחלק יצא. אבל גם הפסוק הזה זכה לכמה פירושים על דרך הדרש, ולזה אני רוצה לייחד את השיחה השבוע. השאלה, בעל שני לוחות הברית, מסביר ככה, שבשבת, היות ואנחנו לא עובדים ואנחנו פנויים, אז יש מקום שמתוך הפנאי אנחנו נתחיל לשוחח, לדבר, ומתוך השיחה נתגלש לוויכוח ולהעברת אש המחלוקת, או יותר גרוע מזה, שבבית הכנסת נתחיל להתווכח, לריב על הכיבודים, מי יפתח את הארון, מי יהיה חזן, וגם שם נעביר אש. לכן, וכן הוא דורש עברה לחלק יצא. כלומר, האש המחלוקת, וזה דבר שאנחנו צריכים לא לבאר בשבת. דרש אחר, שמאוד מאוד לטעמי, נמצא מדי החוזה מלובלין. הוא מדבר על אנשים שבאמת מנסים במשך חייהם כל ימי השבוע לבאר, להכניע, להשתלט על היצר. לפעמים מנסים לבאר אותו בדרכים קצת יותר חזקות, כמו סיגופים, צומות וכדומה. וכאן באה התורה ואומרת לנו, לא תבערו אש בכל משותיכם. שבת זה לא היום להציג אש ולבאר את היצר. שבת זה גם יום של תענוג או עינוג לגוף. עינוג לגוף שזה גם בסוף יתרום לעינוג הנפש, שלוש סעודות, שינה טובה אחר הצהריים ובגדים נעים. וזה לא סותר כמובן שבמשך השבוע, בכל הזדמנות ובכל עת אנחנו ננסה להכניע את היצר, אבל בשבת, עונג יילחם השבת. שבת שלום.